Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Shalom. Welcome everyone. And it feels like a real fall day. And whether you're here in person or joining us at home, invite this last Shabbat of the year before Rosh Hashanah to really search in this last moments before arriving at the new year for our way and to reflect on the year that has passed. We begin with Yedi Nefesh, actually Higalena, a part of Yedi Nefesh on page 10 or page 252. It's the last verse, first line of the last verse. ופרוס חביב עליי את סוכה של אומה. היגלנה ופרוס חביב עליי את סוכה של אומה. חביב עליי את סוכת שלומה. היגלנה ופרוס חביב עליי את סוכת שלומה. סוכת שלומה. היגלנה ופרוס חביב עליי את סוכת שלומה. We please God, reveal yourself and spread over us your love, your sukkah of love, and it's also a time for us to reveal ourselves to God in this very precious, vulnerable time, and we pray that we're received in love. L'chun Ranana, page 11 or page 254. לכו נרנן על אדוני, נהריה לצור אישנו, נקדמה פנה בתודה, מזמירות נהריה לו. לכו נרנן על אדוני, נהריה לצור אישנו, נקדמה פנה בתודה, מזמירות נהריה לו. כי אל גדול אדוני, ומלך גדול על כל אלוהים, אשר בידו מחקרי הארץ ותועפות הרים לו. לכו נרנן על אדוני, נהריה לצור אישנו, נקדמה פנה בתודה, מזמירות נהריה לו. אשר לא היה והוא עשהו, ויבשת ידיו יצרו, בואו נשתחווה ונכרע נברכה, לפני אדוני עושנו. לכו נרנן על אדוני, נהריה לצור אישנו, נקדמה פנה בתודה, מזמירות נהריה לו. יהיו אלוהינו, אנחנו עמו, מריתו וצאן ידו, היום אם קולו תשמעו. לכו נרנן על אדוני, נהריה לצור אישנו, נקדמה פנה בתודה, מזמירות נהריה לו. אל תגשו לבבכם כמריבה, כי יום מסע במדבר, אשר ניסוני אבותיכם, והכנוני גם רעוף העולים. לכו נרנן על אדוני, נהריה לצור אישנו, נקדמה פנה בתודה, מזמירות נהריה
שנה אקוט בדור ואומר עם טועה לבבל והם לא ידעו דרכי אשר נשפטתי באפי אם יבואו אל מנוחתי לכו נרנן על אדוני נריע לצור אישנו נקדמה פניו בתודה בזמירות נריע לו לכו נרנן על אדוני נריע לצור אישנו נקדמה פניו בתודה בזמירות נריע לו. Page 13. לאדוני שיר חדש שירו לאדוני כל הארץ שירו לאדוני ברכו שמו בצרו מיום ליום ישועתו ספרו במים כבודו לכל העמים נפלאותיו כי גדול אדוני ומהולל מאוד נורא הוא על כל אלוהים כל אלוהי עמים אלילים ואדוני שמיים עשה עוד מהדר לפניו ותפארת במקדשו מול אדוני משפחות עמים מול אדוני כבוד מול אדוני כבוד שמו זהו מנחה ומולך הסוכה השתחוו לאדוני בעדת קודש נילו מפניו כל הארץ אמרו בגויים אדוני מלך כל תבל בתינוק ימין ימין ובשרים ישמחו השמיים ותגל הארץ כי המיה ומראות יד שטן וכל אשר בו אז ירננו כל עצי יער לפני אדוני כי בא לשבות הארץ ישבות תבל וצדק ועמים ואמונתו תרהי נאי נאי צדק ומשפט בכל כיסאו צדק ומשפט בכל כיסאו איש לפניו ראתה ותחילה הארץ הרים תלו כל העם כבושו יבשו מתעללים באלים השתחוו לו כל אלוהים שמה ותשמח ציון ותגרנה בנות יהודה למען משפטך אדוני כי אתה אדוני עליון על כל הארץ מאוד נעלית על כל אלוהים ובאדוני עשינו רע שומר נפשות חסידיו מיד רשעים יצידם אור זמרו על הצדיק וישראל לב שמחה שמחו צדיקים באדוני והודו לזכר קודשו מזמור שיר Page הזמן 17 of שיעה לא יהיה page מזמור 258. קודשוני אדוני ישועתו לנהיה במקדש שכתוב אחר כך זכר חסדו ואמונתו בבית יסוד קריא לנו לכל הארץ מצווה
יראה הים ומלוא תבל ויושב בה נהרות תמחה וכף יחד הרים ירננו לפני אדוני כי בא לשפוט הארץ ישפוט תבל בצדק ועמים במשרים יושב וקרואים תנות הארץ אדוני וציון רבמו אדוני ושתחו לאדון הקדוש משה ואהרון וכהניו ושמואל בקורא שמו קוראים אל אדוני והוא יענה בעמוד ענן ידבר עליהם שמרו עדותיו וחוק נתן לעמו והשתחוו להר קודשו כי קדוש אדוני אלוהינו. Please rise if you're able, page 21 or page 260. מזמור לדוד הבו לאדוני בן אלים הבו לאדוני כבוד ועוז הבו לאדוני כבוד שמו השתחוו לאדוני ועד קודש כל אדוני על המים אל הכבוד הרים אדוני על מים רבים כל אדוני בנורא כל אדוני באלוהי כל אדוני שובר ארזים וישפר אדוני את עזי הלבנון וירק לידר כמו העגל לבנון וציון כמו ברבים כל אדוני חוצר אבותש כל אדוני יחיל מדבר יחיל אדוני מדבר קדש כל אדוני יחולל איילון ויחשוף יערו ובחנו כולו מרכבות אדוני ממור ישר וישב אדוני מלך לעולם אדוני עוז לעמו ייתן אדוני יברך את עמו ושלום. Be seated. Shabbat shalom to everyone. שלום. שבת שלום. Good Shabbos.
This week is Parashat Nitsavim, famously beginning with Atem Nitsavim Hayom Kochem Lifnei Adonai Elohechem Rashechem Shiftechem Zichlechem V'Shatrechem Kol Ish Yisrael Tapchem Neshechem. Keeps on going. You stand there this day, all of you before God, your tribal heads, your elders, and your officials, every household, your children, your wives, even the strangers within your camp, from the wood chopper to the water drawer. This beautiful image of everyone, no matter who you are, what your hierarchy or perceived hierarchy in the world is, your role, your gender, your age, all together there to stand and be renewing the covenant once again with God. The Midrash focuses on the notion of Nitsavim, standing, and interestingly enough, comes to look at it very halachically, from a legal perspective. When can you stand and say the Amidah? When can you pray? For the morning, when can you pray the morning service? When should you pray Musaf? When you can pray the afternoon service? Which is somewhat unusual for Midrash, and there are halachic Midrashim, but typically they take off to a place that's much more storytelling-like. But in this case, the focus is, well, when can we say the prayer? However, at one point it moves to the service in the evening, in the choshech, in the dark. And it says, well, there's not a fixed time for the service in the dark. And in fact, there was a debate in the tradition whether the evening prayer was actually required at all. But then, the Sfat Emet, focusing on this notion of there's no fixed time for the service in the dark, he takes the dark not just to be darkness at night, but darkness in general, chashichut. The Sfat Emet is a Hasidic Rabbi. And he says, excuse me, he says that when there comes a time of darkness in the human heart, there is no specific time that one should call out to God in pain. This outcry opens the gates up in prayer more than any fixed time, since Israel ever stand before God in a way that is beyond time. And so he takes, it's an interesting play in the way from the Torah text to the Midrash, which takes a much more kind of rigid approach, and then the Sfat Emet opens it up and says, well, if there's no fixed time for the evening prayer in the dark, that must mean when we're in darkness, there's no fixed time for praying to God. When we call out, there's always a readiness to stand before God, which is a very beautiful, even as we're thinking about what it means to live in darkness, is the Hasidic master, the Sfat Emet, is saying, don't think things fall into fixed sections. When you're in true, authentic moment of crying out, God is ready. One doesn't have to be so medakdek or medakdeket, so specific about falling into certain lines. The line to God is always open when one is in a narrow place. And he uses the word sha'ar, gate, as the gate to God is always open. And of course, this parasha always falls before Rosh Hashanah, and many commentaries understand Nitsavim, to stand before God, is not only standing in the renewal of the covenant, but of course standing before God at this high holy day period on these Yamim Noraim. And I think often many of us arrive at this time, even if we've done preparation during Elul, some of us have more knowledge, some of us have less, some of us feel more prepared, some of us don't. Some of us know Hebrew, some of us don't. Some of us are here for the first time traveling through the high holy days, perhaps with a partner, a friend. And we think we have to know it all. We think we have to know exactly what to do. And there's a certain notion of, I think, feeling vulnerable because we might not do it right. Rightness is not what matters in these days. Calling out authentically is what matters. We're in a time in this world that is in a very challenging time. There's lots of questions about the nature of our planet, the nature of liberal democracy, the nature of health,
I could go on. And then all of us in our own lives are carrying authentic, real pain. And this invitation that the Sfat Emet makes on this Shabbat Nitsavim, the last Shabbat of the year, is to stand in authenticity in the darkness and to cry out with all that we have to give. And to know that there's no right or wrong in that plan. It's just you and God. Amongst all this community of all of our people who are from the wood chopper to the water drawer, men, women, children, old, young, all of us with all our vulnerability, having an invitation to stand once again and cry out. So I pray on this Shabbat of Nitsavim, when we stand before God once again, before Rosh Hashanah, before the High Holy Days, that we have the courage, that we have the audacity, that we have the authenticity to not be worried about what's right on the outside, but focus in on what's true on the inside. The Chadodi is on page 23 or page 262. ולתפארת ולתהילה. לך דודי לקראת כלה, ולשבת נקבלה. לך דודי לקראת שבת נקבלה. לקראת שבת נלכו ונלכה, היא מקור הברכה, מראש מקדם סוף מעשה במחשבה תחילה. Shabbat
תפארתך עמי על יד בן ישי בית הלחמי קורבה אל נפשי גאלה Shabbat, Kabbalat
Kabbalat boi ושלום עטרת בלגן בשמחה ובצהלת תוך אמוני הסגולה בואי חלה שבת המלכה Seated. Good Shabbos. We turn to page 27 or page 266 for My God Lou, about 8 lines from the down. Mizmor Shir Yom HaShabbat. מזמור שיר יום השבת. Agid b'boker chasachon. אמונתך ועלינו, על יעשו ועלינו. מעשה חיה מאוד עמקו מחשבותיך הללויה מה גדלו מעשה ויציצו כל פועליה ונשם דם עליה ותמרום לעולם הנביא. התפללו כל פועליה ובטלם קירים קרנים אלותי ושמר עולם התבית אלשן. צדיק ותמר יפרח כנזמן לבנון נזלה שטועים בבית אלוני וחצרות. אלוהינו יפריחון ינורון בסבע לשני. להגיד כי ישר צורי ולא עוולתה פה. אדוני מלך להיות מלא שלבש אדוני עוזי תזזתי כל תבל בל תירוד נכון כי שכה מאז מלמצא. עדותיך נאמנו מאוד לביתך נא בקודש אדוני לאורך ימים. Continue with Baruch on page 39a, page 279 in Sim Shalom. Please rise if you're able. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בדברו מהחוכמה בוטח שלי. ברקיע כרצונו ביום ולילה בחושך מפרא אור. הוא מעביר יום ומביא לילה ומבדיל בין יום ובין ליל. אדוני צבאות שמו חי וקיים תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני המעריב הרבים. page 40. על כן אדוני אלוהינו שוכבנו במעשה כי הם חיינו יאורך ימינו ובהם נגע יומם.
אתה תמימנו לעולמים, ברוך אתה אדוני, אוהב עמו ישראל. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבביך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך, והיים שמוע תשמע. ושמתם את דברי במשכם ושרתם אותם לעודם ותעבוד בניכם ולבדתם אותם. למען ירבו מכם בניכם על האדמה שנשבע אדוני לאבותיכם לתת קביעה שמעו זה לאמור. ויאמר אדוני אל משה ציצי אשר אתם זונים אבל מן תזכרו וזוכתם אתם פרושים לדבריכם אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם אלוהים אני אדוני אלוהיכם. אמת ואמונה כל זאת לקיים עלינו כי הוא אדוני זולתו אנחנו צריכים עמוק בו. שאת עמו ישראל מתוכם לחירות עולם Continue to the top of page 44, page 279, I'm sorry, page 290 in Sim Shalom. ומלכותו ברצון קיבלו עליהם משה ומרים ובני ישראל לך נושיע בסלם ושמחה רבה, אוי בשמחה רבה, ואמרו לה מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש נורא התהילות אוסף אלה מלכות לך ראו בניך בוקר ים לפני משה וזה אנו ואמרו אדוני ימלוך לעולם ועד ירדאי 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 היי ירדאי פדלנו את יעקב וגיהלום יד חזק ממנו ברוך אתה אדוני גאל ישראל. Pray for peace on page 45 292 in Sim Shalom. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום ועמידנו מלכנו חיים וסוכת שלומך.
ופסל כנפיך תסתירנו כי שומנו הצילנו תקיל מלחנו ופרוס עלינו ברוך אתה אדוני הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל כל יושבי תבל ועל ירושלים. ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית גדולה ביני ובין בני ישראל אותי לעולם כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ וביום השביעי שבת ויהי נפש. יתגדל ויתקדש מרבה אמן. בעלמא דברה כתילותה וימליך מלכותה בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יש מרב מברך מעלם ולעלמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי קודשה ברכו לאלה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמיין בעלמה ואמרו אמן. Facing Jerusalem towards the east, few moments of quiet prayer, the text of the Amidah, formal text on page 47 or page 296 in Sim Shalom.
Page 53 or 314 ויחולו השמיים והארץ. ויחולו השמיים והארץ וכל צבא ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה וישפוט ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. ברוך אתה אדוני אלוהינו אלוהי אבותינו ואימותינו אלוהי אברהם אלוהי יצחק ואלוהי יעקב אלוהי שרה אלוהי רבקה אלוהי רחל ואלוהי לאה האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון קונה שמיים וארץ. מגן אבות בהתפארו וחיי מתים ואמרו, האל הקדוש שאין כמוהו. המניח לעמו ביום שבת קודשו כי בם רצה להניח להם לפניו נעבוד ביראה ופחד ונודה לשמו בכל יום תמיד בעול הברכות העלות אדון השלום מקדש השבת ומערך שביעי מניח בקדושה לעמדו שני עונג זכר למעשה בראשית אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו רצנה במנוחתנו קדשנו במצוותיך ושמחנו בתורתך שבנו מטובך ושמח נפשנו בישועתך ותאר ליבנו לעובדך באמת וינחילנו אדוני אלוהינו באהבה ורצון שבת קודשך וינוחו בה כל ישראל מקדשי שמך ברוך אתה אדוני מקדש השבת קדיש שלם. יתגדל מקדשם ברבה ויעמד יבחרתי וימליך מלכותי וחיי כל וימלכון וחיי לכל בית ישראל בגדה מזמן קריב יאמרו אמן. יש מרבה מברך
לעולם ולעולם היה יתברך. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל על שמו קודשה. ברכו לאל אמין כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירם בעלמה ואמרו אמן. תתקבל צלותון ואותון דכל ישראל קודם אבודי ושמעי ואמרו אמן. יהי שמה שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. Kiddush is on page 55, 318 in Sim Shalom. We have some cups with juice. Those who wish to join us for Kiddush, please take a cup. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו ורצבנו בשבת קודשו באהבה וברצון הנחילנו זיכרון למעשה בראשית כי הוא יום תחילה למקרא הקודש זכר ליציאת מצרים קיבלנו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים בשבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו. ברוך אתה אדוני מקדש We saw some children running around. We invite the kids to come under the talit, receive a blessing. אלוהים כאפרים וכמנשה, together יברכך אדוני וישמרך.
יאר אדוני פניו אליך ויחונקה, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. אמן. שבת Shabbat שלום. shalom. עלינו on page 56 or 320. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, שהוא נותן שמיים ויוסף דארץ מושב יקרא בשמיים. כנונה יגוי בשמיים ממעט תנו. כן יקבל כן עולם אבות שלה וכל בני בשר יקראו. לכבוד שמך יקר איתנו. כתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. Sorry, morning, and those who mark at your side are invited now to remain standing to recite Kaddish, which is found on page 58 or 324 in Sim Shalom. Those who are saying Kaddish and are joining us on Zoom are now invited to unmute. יתגדל ויתקדש שמי רבה, בעלמא דברה כרעותה וימליך מלכותה, בחייכון וביומכון וחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו. לעילה מן כל ברכתה שירתה תושבחתה ונחמתה דמירן בעלמה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה אמין שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום ממרומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל וכל יושבי תבל ואמרו אמן. There are a number of, unfortunately, mourners in our community this week. There was a lot of loss among members of our community. We extend our condolences to Penny Raffaeli and her entire family at the death of her brother Tony Raffaeli, to Richard and Ray Janvey, their children Adam, Emily, and Dan, and their grandchildren Asher and Nessa, and their entire family at the death of Richard's brother Bruce Janvey, to Yael Rizowi and her sister Michal, her brother Brian, their entire family in the death of their father, Carlos Rizowi, and to Eileen Richman and her entire family on the death of her sister, Rabbi Amy Meyer, to all of them. המקום ינחם אתכם בתוך שער אבלי ציון מירושלים, מן השמיים תנוחמו, may they all find comfort. We say Mazal Tov to Melanie Katzman and Russell Makovsky on the engagement of their daughter Harper Makovsky to Tri Braidman. Tomorrow morning, last Shabbat of the year, you're welcome to join us in person or virtually at 9:30 for Shacharit and morning services, reading of Parshat Nitsavim. We have Community Kiddush, which resumed indoors a couple of weeks ago. It's been really nice, and we're going to enjoy, hopefully, a wonderful Shabbat, and then join for Arvit and Havdalah on Zoom tomorrow evening at 7:40. I have here in the notes that Rosh Hashanah begins Sunday night. I didn't know, but it's just a reminder, just in case we forgot. No? So we are now entering this really awesome journey together. Together, people who will be joining us in person, there's 2,500 of us, of all ages, from little children to older adults, joined together, and we have many hundreds and maybe thousands of people who are going to join virtually from their home. We're going to form one community and embark on this meaningful, deep journey. As Felicia said, we hope that we can uncover all the authenticity and the honesty and all the truth in our heart and pray from that place together as a community for a year of blessing, a year of joy, a year of many less curses and many more blessings.
a year of peace, all the things that we so desperately want for ourselves, for our community, for the world. So we're going to join on Sunday evening at 6:30, and the first evening it will be together, everybody together at the Church of St. Paul and St. Andrew, 86 in West End. And then in the mornings we will be divided the first morning between here, St. Paul and St. Andrew for families, and Jazz at Lincoln Center. Now, I'm not going to give all the detail of all the locations and all the times. We begin each morning at 9, adult services, children's services and family services a little later. Evenings, the first evening at 6:30. Every piece of information is already in the emails that you received in the BJ website after Shabbat. Review that information. Very important to know that you've received an email with your registration or your location. We ask you to print that after Shabbat if you haven't already. It has a QR code. Bring that with you in your hand. That's your entrance card. And please go to the location that has been assigned to you. Don't go to another location because you won't be able to come in, because every location is precisely count the number of seats, and so we ask you to go to that location. If you're not able to print your entrance card, we will ask you to go whenever you come to services to the member services table, and there our staff will be able to help you. Registration has closed this afternoon for Rosh Hashanah services. So people who have not been able to register, if you're a member in good standing, you can still come and you will be accommodated if you go to Jazz at Lincoln Center on the first morning of Rosh Hashanah. They'll be able to accommodate you if you're a member in good standing. Everybody else who still needs to register or become a member in good standing, you can do that after Rosh Hashanah, beginning on Wednesday. Everybody will be able to register, and all registration requests will be honored. And all new memberships also for Yom Kippur, beginning on Wednesday. Couple of other things. Please be patient. Please be kind. Sometimes, there are mistakes. Sometimes it's not exactly what you expected or what you wanted. We will all be able to pray, and we will all be able to pray together as a community and pour our hearts in prayer. So be patient and be tolerant and treat each other kindly, and particularly our staff that has worked really hard to make this happen. Actually, I said 2,500. There's nearly 3,000 of us that will be joining in person. And so it gets complicated, and we ask, please, for everybody to exercise as much generosity of spirit as you can possibly master. Couple of other things. All the times again are in the BJ website, and I think that's it. The first day of Rosh Hashanah there will be a session about Tashlich with our new Marshall Meyer Rabbinic Fellow, Lisa Platko. It will be at 5:15, and then the group that will study with her and prepare for Tashlich will join the rest of the community on the first day of Rosh Hashanah, Monday afternoon, by the river around 91st Street, all the way in the promenade by the Hazzan, and they will do Tashlich, and then we'll come back up for second evening services at 7:15. Everything else you can find in the website. I don't know if I forgot anything. Just to say, if you haven't registered yet or joined yet, for Yom Kippur, the only location that's available is Jazz at Lincoln Center. Yes. I think that's it. We're now going We'll continue with the minyan, with the slichot before services through Yom Kippur. Yes. So 15 minutes before services. So Sunday morning, 9:50. Continue and conclude with Achat Sha'alti, page 59, in Lev Shalem, page 40, in Sim Shalom, with these very appropriate words for this time. One thing I ask of Adonai,
this is what I seek, to dwell in the house of God all the days of my life, to behold God's peacefulness and to pray in God's sanctuary. And so may it be that we come to pray in peace, in love, in community, and really pour out our hearts and do the spiritual work that we need to do to encounter God's presence, to encounter each other, and to begin a new blessed year. אחת שאלתי. אחת שאלתי את אדוני, אותה אבקש. אחת שאלתי את אדוני, אותה אבקש. שבתי בבית אדוני כל ימי חיי. לעזוב בנועם אדוני ולבקר בחלום. ירלי לילה לילה לעמו ייתן אדוני יברך את עמיו בשלום, אמן. שבת שלום ושנה טובה. שנה טובה.